מצאתי לבה. שלום לכם, זה סרטון מספר 3, פרק 3 בעונה ראשונה. פרק 3 של הסרווייבר. מצאתי לי תרנגולת. עומר, מצאתי לבה. יופי. מאיפה יש לי דלי עכשיו? טוב, כן, אין פה ברזל. תקשיב, אם מצאת דלי זה מעולה. אנחנו אחר כך צריך לעשות שער לגיהנום, חייב. ואתה תעשה את זה עם הדלי הזה, מה שיש לך. יכול גם לנסות דיינמונד. עזוב דיימונדס, נו, עד שנמצא. מה בעיה למצוא? עם הלבה הזאת. זאת טובה. מה? מה זה הלילה? טוב, עומר, תעצור את זה עד שיהיה בוקר. כי עד שאתה מדבר עם אמא שלך, וזה היה אמור להיות בוקר. הכל בסדר, איתי. מצאת תעצור. מיטות? איתי, יש פה מלא כבשות, איך לא מצאת מיטות עליהן? תעצור את זה עד שיהיה בוקר. טוב, יאללה, בוקר ואנחנו חוזרים אליכם. שלום, הנה בוקר. יאללה, איתי, אתה עושה מיטות ואני ממשיך את החווה שלנו. מה עושים? תמצא כבשות ותעשה מיטות. להרוג מלא כבשות. כן? תן לי למצוא ברזל שתי ברזל. איפה תמצא ברזל? נו, מה הבעיה? יש לנו מערה. שהיא כאילו לא מערה, מים. הבנתי איתה, הכל בסדר? יופי, יש לי 45 דשא. אני יודע מה הולך עכשיו. וואי, כמה. יופי, 16. אני יכול לעשות לחם. חכה, אולי נמצא ג'ונגל ונעשה עוגיות. עזוב, נו. לא, נו, תעשה לחם. לחם זה... אני אוהב לחם. זה ממלא די הרבה וזה קל לעשות. טכנית, עוגיות זה נראה יותר שווה. כן, זה יותר שווה. עוגיות זה מעלה 84. וזה רק שתי חידה. ופולי קקאו. הבנתי. טוב, יש לי די הרבה אוכל. אין לי מחסור באוכל. אפילו לא עשינו תיבה, איתי. אז תעשה, מה זה אפילו לא עושים? כי אנחנו לא היינו צריכים יותר. אני... דבר כזה לא צריכים תיבה, איתי. אני צריך תיבה. אין לי מי יודע מה הדברים האלה. אני עושה תיבה כפולה. הרדסטון הזה תוקע לי. מצאת כבר רדסטון? כן. היא כמה רדסטון. טוב, יאללה, אני מכניס שם מצות. עוד למה? בוא נפנה. נו, כמה הרדסטון. שאנחנו צריכים דלי, תאמין לי. 2 דלי. הרדסטון הזה משגע אותי. זה לך בסמיעה. טוב, אהבתי את הדברים הלא רצויים. זהו בערך, יאללה. נמשיך את החווה. אומר, תתחיל לבנות לך בית. אתה בונה את הבית, איתי, זה לא תפקיד שלי. אני בונה את הבית שלי. נו, סליחה? עוד פעם לבא? מה זה הבית שלך? מה אנחנו גרים בנפרד? כן. מה זה כן? שתוק. גרים ביחד איתנו בית. לא. מה? לא. שתוק, שתוק. מה זה לא? לא. למה אתה רוצה לגור לבד? הכי תפר. שתוק. כי אז אני ארצה לעשות שינויים, ולא, לא, לא בא תעשה לי. מה שאתה רוצה, זה לא כזה מעניין אותי, העיקר שיש שם מיטה וזה בשבילי. טוב.
פעם הבאה, כל מקום שאני הולך לבא. דיבורים כמו חול ואין מה לאכול. טוב, יאללה, מה אני עכשיו עושה? באמת. מה אני אעשה? מה אני אעשה? טוב, יאללה, אני הולך למצוא לי דברים לאכול. אני חייב פטריות אדומות. עשו זה מרק כזה. אבל על הזמן כמה הוא עלה. תעשה אז עץ פטריות, מה הבעיה? מה זה עץ פטריות? תביא לי פטריה אדומה אחת בדשן ואני מכין לך באמת? מלא פטריות. וכמה פטריות זה מביא? הרבה. קטלני? לא, למה לא אמרת לי? לא יודע. עכשיו. טוב, אני עושה מסעות איתה, אני אצטרך את הטיפי שלך, דיר בלק, אתה לא יכול פתאום. עשו טיפי. אני מת. הופה, יש פה לבה. לבה פתוח. מה? יש פה לבה תשאיר את זה. בתוך השלג יש לבה. מה זה הדבר הזה? תעשה מסלול שם. מה אני צריך? מהבית. טוב. מה אתה צריך? כי בלבות שאני מוצא יש רק את הזרמים המעצבנים האלה, ואין לי כוח לחפור ים בשביל לצוג. טוב. נו, אבל עד שהלכתי לפה, עכשיו עוד פעם דרך. דום כזה, אין פה ברזל אחד אפילו? ככה זה איתה, ככה זה. סוף סוף מצאתי ברזל. יופי. ברזל אני מקווה. איתי, תמצא שיש ברזל כי אנחנו לא עושים כלים בזה, אנחנו עושים דילים כל יום. רק שתדע. שום דבר. נתקע לי כל זמן רדסטון מול העיניים. שתוק, נו, יאללה. יש לי 4. אני אכין לנו מספריים. לא צריך מספריים. לא, אין לי כוח להרוג כל כך. אז אני אהרוג, בשביל זה בזבז עכשיו, זה לא שיש לנו... נו, יאללה, אני עוד שנייה... על מה אנחנו מדברים? על ברזל? כן. לא, אל תרוג. הכנתי כבר. נו, באמת, אמר לי האבן עכשיו, מה זה הדבר הזה? איך אני כבר חייבת? יש לי טונות של... לך איתה, לך. לך יש הכל. תודה. לי יש הכל. הוא לפעמים פסיכי, אל תתייחסו. אז יאללה, עשיתי מסלול. כמה יש לך? כמה יש לי מה? ברזל. 4. תהרוס את זה של העצים, את הדברים הירוקים האלה, ואז זה יוצא מזה תפוח. עדיף לא לכתוב את העצים ואז לא לגעת בזה ואז יצא מלא שתילים ותפוחים. עומר, יש לך אוכל? כן. אבל אני לא באזור, אני לא יכולה להביא לך אוכל. 8 דקות כבר, מה זה? מספריים. טוב, עומר, נו. אתה מביא לי פטריה אדומה? אני לא מוצא. אופי. אתה חייב להיות חזיר ולאכול את כל הפטריות אדומות. תשתוק. הן יכולות להיות רעילות. הן יכולות להיות רעילות. סתום. אתה עם החרטוטים שלך. וואי, כמה כבשות. יאללה, בוא נהרוג את המיטות. לא, אל תהרוג, יש לי כבר מיטות. ממה? עשיתם מספריים? כן. למה אבל? טעות. מה בטעות? באתי להכין לי. או שלא, סתם. נו כבר, אני מחפש מה אני מחפש. מה אני מחפש בכלל? חיות. פטריות. חיות ופטריות. פטריה אדומה, מה? מה חיות? הכל בשלי. זה סובל שלי. היי, יש פה מדבר.
בוא נביא קקטוס. למה צריך קקטוסים? מה זה עוזר לך? תן לי, אני רוצה לעשות את האיש הברזל הזה. שבעלי ברזל, קודם תמצא ברזל. וואי, 3 בלוקים של ברזל זה די הרבה. זה לא 3, זה 4 בלוקים. 5. בוא נעשה איש שלג. בעצם בוא נעשה איש שלג. זה מעכב, זה כל הזמן יורה עליו כדורים. תביא לי דלת, אני אביא לך. מאיפה יש דלת? לפעמים מוצאים דלת שהן שתולות כאלו על הרצפה. נמאס לי כבר, נמאס לי. לא מוצא פה כלום בשטח. תחפש את הכיוון אחר. מצאתי מערה כזאת. יופי, תיכנס. יופי, יש פה ברזל. ככה אתה אומר לי שאני מביא ברזל הביתה? ברזל לך, כן. לא לי, לא רק לי. כן, ראיתי כמה ברזל הבאת לי. עכשיו. חכה, כי הייתי צריך את זה. והנה, אתה רוצה? בוא תיקח. תעשה עם זה דליים, 2. מה זומבי? מפה. מה גם סקלטון? מה עוד סקלטון? לא מאמין. בוא נמצא את הדברים שלי עכשיו. סקלטון מסומטה. יש, מצאתי פרות, איזה כיף. יואו, כמה פרות, אלוהים. אלוהים, תעזור לי. יאללה, סטייק אחד. יאללה. ים, סטייק. ים. מה עדיף, חזיר? לא. יופי, מביאות גם מור לפעמים. יופי, מצאתי מדבר. התלוננתי על הסטייק. להביא קקטוסים? תביא. לא שזה עוזר. למרות שלקחתי. מה הלכתי? איפה המערה? יאללה. אוי, לא. פה מערה מטומטמת הזאת. טוב, תדע שאני לא חוצב בחיים. כאילו, לפעמים. אני לא סובל לחצוב. אני אוהב יותר לצאת מהבית. לשתות קפה. שתוק. הופה, חזירים. מה אתה נפלת? נפלתי, מה אני אעשה? יופי? אופי, יש פה מלא חזירים. חיידר דחוק איפה. לא קריפר. בוא נגיד להם את הרעיון שלנו, עומר. מה? לא, זה רק לא זה. היה לנו רעיון לעשות שבכל פרק תאמרו, כאילו נגיד אלינו פרק ראשון, ואז בקומנס תאמרו מי ימות וכמה, כי אנחנו נוטים למות. אז לא, אני מעדיף שנעשה חידה בכל סוף פרק. נכתוב אותה למטה מתחת הסרטון. בכל סוף פרק נעשה חידה, והראשון שעונה נכון זה לגבי הסרטון, לכן צריך לראות את כולו. ומי שעונה ראשון אז הוא נחשוב כבר על הפרס. כבר אנחנו יכולים לתת יופי, עוד פעם. יאללה, עומר, תעצור את הסרטון, מספיק. ויאללה, נמשיך בפרק הבא, להתראות.